נעבור למשבר עם העם היהודי, זה נשמע מאוד גדול. מה, מדינת ישראל מול העם היהודי כולו, או העם היהודי נגד מדינת ישראל? זה הרי נשמע כמעט בלתי סביר. סגן השר מייקל אורן, שלום לך. שלום אורית, שלום טובים. תגיד לי, זה משבר פוליטי? כלומר, יש אנשים שאומרים, הבה ניקח את האירוע הזה סביב סוגיית הכותל ונעצים אותו ונהפוך אותו למשבר בין מדינת ישראל ליהדות התפוצות, או שמה באמת מדובר פה בנקודת שבר? יש נקודת שבר. זה לא, זה אסור שזה יהפוך להיות מאבק פוליטי. מדובר על משבר בתוך העולם היהודי. זה לא כל העולם היהודי נגד מדינת ישראל, אבל חלק ניכר מהעולם היהודי. יהדות צפון אמריקה. אבל החלק ניכר. שרובו הוא יהדות ליברלית, רפורמית קונסרבטיבית, לא אורתודוקסית. ובמהלך כהונתי כשגריר, היה את הכבוד וגם הקושי לנהל משא ומתן מול אותם זרמים על הסיפור של הכותל, לגיל הפשרה. ובהתחלה, טיפלי לשמוע, הקונסרבטיבים הרפורמית התנגדו. אגב, התנגדות חריפה, נגד המתווה שבטענתה הפך אותם ליהודים סוג ב'. נכון. נכון? בשביל אסוציאציות ליהודים אמריקאים שיושבים בחלק האחורי של האוטובוס, גם החלק האחורי של הכותל. כן, שמעתי. אוקיי, אסוציאציות, את שמעת את זה. רוזה פארקס, כן. רוזה פארקס בדיוק ככה, והשתמשו במילים האלה. נכון. בשם הזה, ציינו את השם הזה. מי שלא התנגד, ואף לא מילה של התנגדות, החרדים. אף פעם. אתה היית שם בחדר? כן. כשזה קרה? כן. כשהם הסכימו הסכמה, לא מה שנקרא בפה מלא, אבל הסכמה שבשתיקה למתווה הקודם? כן. התשובה היא כן. מי ישב שם? תן לי שמות. אני מסרתי את המסע המתן לנתן שרנסקי, לאביחי מנדלבליט, שהיה מזכיר המנדילה, והם השלימו את המסע המתן. זה כך כארבע וחצי שנה. אני עשיתי שנתיים. כלומר, זה התחיל שם בכלל? התחיל בארצות הברית ועבר לפה. הקמפיין בקרב ראשי הקהילות הקונסרבטיביות והרפורמיות, על מנת לרכך אותם, להסביר להם שזה לא ילך שהם יוכלו להתפלל ברחבה המרכזית ויצטרכו למצוא פתרון שאולי הוא צדדי, ואולי, אגב, בבוא היום הוא יהפוך להיות דווקא הרחבה המרכזית, והרחבה המרכזית שמוכרת לנו היום. כמה זמן יש לך? אני יכול לדבר שעתיים על הנושא הזה. הפכתי להיות למומחה בינלאומי הנושא הכותל, משום הכותל מורכב מכל מיני חלקים. זה רחבת הכותל. לפני שבוע, אתה יודע, שאלנו אם הר הבית בידינו והוואקף שולט או הריבון עכשיו, ואז הסבירו לנו שהכותל זה בכלל ברירת ככה אילוץ כזה, זה הר הבית, זה עכשיו אנחנו ירדנו מהר הבית ואנחנו רבים עכשיו על הכותל, זה יוצא מן הכלל. זה לא טוב. השורה התחתונה, הגענו להסכם על מנת לשמר את העם היהודי, משום שיש לנו רק עם אחד פה, והוא לא גדול, עוד לא השלמנו מה שאיבדנו בשורה. ומילא יש לנו בעיה עם יהודים ליברליים בארצות הברית. אתה בטוח שיש עם אחד? החרדים, לפחות ישב פה אתמול בכיסא הזה חבר הכנסת מוזס ואמר, הם ליצנים. הם זייפני יהדות. הוא לא רצה להגיד, הם לא יהודים, אבל אני כבר שמענו גם את אריה, נדמה לי שגם אתה שמעת את אריה דרי לפני, לא עכשיו, לא בימים האחרונים, אבל בפעם הקודמת כשהנושא הזה עלה על הפרק, הוא אמר, אני מוכן לוותר עליהם. לא יומן. המתווה הוא למעשה משקף את הרעיון הציוני באופן יסודי. מה הרעיון הציוני? שאנחנו נקים בית לאומי לעם היהודי. המדינה ישראל מקדימה עצמה כמדינת לאום של העם היהודי. אם אין לנו עם, אין לו זכות קיום. יכול להיות שזה צריך להיות מדינה יהודית אורתודוקסית ודמוקרטית. מדינת לאום של העם היהודי, בלא שום קשר איך היהודי מקיים או לא מקיים את יהדותו. ולכן יש חילונים, יש דתיים, יש רפורמים קונסרבטיביים גם בישראל, והכותל הוא הסמל היהודי, הוא הלב של העם הזה. ואין נגישות לכל הזרמים באופן מכובד שמכבד את הזרמים, וזה בעצם המטרה של המתווה, גם לכבד את כל אחד. אז אנחנו מכרסמים ברעיון הציוני על היסודות של המדינה. הרי נתניהו מבין את כל מה שאתה אומר. הוא היה שותף פעיל ברמה כזו או אחרת. הוא חתם על המתווה הזה, הוא כינס גם את ראשי הקהילות הרפורמיות והקונסרבטיביות פה בישראל, ויש קבוצה כזאת של כמה מאות אלפי ישראלים. ונתניהו בירך על המוגמר. אז למה הוא עשה סיבוב פרסה? צריך לשאול אותו. לא שאלת אותו? החרדים התנגדו, אבל החרדים התנגדו רק אחרי שהמתווה התפרסם. והתחילו איזו תחרות בינם ובין עצמם. מי יכול לצאת הכי נגד המתווה. אבל
הצענו, אגב, אני חייב לציין פה, ההשלכות של ביטול המתווה, הן להשלכות לא רק לגבי השלכות ערכיות, בוא נאמר ככה, יש גם השלכות כלכליות ואף ביטחוניות. אוקיי? מה זה כלכליות? על פי דוח שהתפרסם, מחקר שהתפרסם, תחת דווקא השר בנט במשרד התפוצות, לא פחות מ-6.35% מהתל"ג הישראלי השנתי, זה מורכב מהשקעות ותרומות מיהודי התפוצות. מדובר על מיליארדים. מיליארדים. אנחנו רוצים לסכן את המיליארדים, להפסיד את המיליארדים. אני מכיר, אני מכיר תורמים שאמרו לי כבר. יגידו לך חרדים, אל תקנו אותנו בכסף של יהדות התפוצות, אל תאימו עלינו בכך שהכסף הזה יפסיק להגיע למדינת ישראל. לא, על מה נישראל, אנחנו לא נסתדר. אז שהחרדים יוותרו על הכסף, אבל מה לגבי... טוב, שקודם כל יוותרו על כסף לישיבות. יוקר מחיה ויוקר הדיור פה, וכל מה שהופך את החיים שלנו יותר קשים. זה נכון, אבל... גם ביטחוניות. מה מביטחוניות? משום שארצות הברית קצת חשובה לנו ביטחונית. היא רק מסייעת לנו בכ-40 מיליארד דולר כל 10 שנים, סיוע ביטחוני. זה גם כיפת ברזל, גם כיפת ברזל, לא רק שפעית, גם משפטית, גם בתוך האום. ואני רוצה פשוט להזכיר איזה פרט קטן. יש בקונגרס 27 מחוקקים יהודים. 9 מהם הם סנטורים, כעשירית מהסנאט האמריקאי יהודי, ואין בינם אף אורתודוקסי. כולם ליברלים. אנחנו באמת רוצים להרחיק אותם? זה אינטרס שלנו? כמה מהם היו בישראל? כמה מהם ביקרו בכותל? קוראים את כולם. כן? אני מתאר עצמי שקוראים את כולם. אני לא יודע בוודאות. אני מכיר את כל אחד, והם משתתפים במפגשים עם ראש הממשלה, כשהוא מגיע, עם השגריר כשהוא מגיע, וזה גוף מאוד משפיע על מדינות חוץ אמריקאית. עכשיו אני רוצה לחזור איתך כמה שנים אחורה, כשהוקמה הרחבת ישראל. זו הרחבה שבה אפשר כן להתפלל נשים וגברים יחדיו. היא נמצאת באותו מקום, אני חושבת שלשם כיוון ראש הממשלה, שבו אפשר יהיה להקים את הרחבה האלטרנטיבית לטובת הקהילות שאינן אורתודוקסיות. הרחבה הזאת קיימת. ועובדך שיפתחו אותה ושיעשו את כל... אבל זה לא קרה. אז עד שהחרדים התעוררו, למה לא נעשה שום דבר בכיוון הזה של פיתוח הרחבה הזאת? שוב, שאלה צריך לפנות לי... הרי הייתה החלטת ממשלה. הייתה החלטת ממשלה, והייתה החלטה עוד ב-2014, להרחיב את האזור הזה, להפוך אותו לקודם כל מקובל, מקום ל-800 מתפללים, עם תאורה סביב השעון, עם הנגשה גם לנכים, הכל, הייתי את כל התוכניות. אז למה זה לא יצא? הרי... כן. חלף פרק זמן של כמה? כן. שנה ומשהו מאז שהוחלט על המתווה הזה? אפילו התחלנו לבקש מקהילות בארצות הברית לתרום ספרי תפילה, סידורים. כן, והם כבר תרמו? וספרי תורה. והיו מוכנים לתרום הכל. כן. רק איכשהו נתקע פה. ובנוסף זה, המתווה הוא לא רק המקום. המתווה זה גם סידורי כניסה. הרי בצדק, אותו סיפור של רוזה פארק, תתראי, אם אנחנו אומרים ליהודים אמריקאים ליברליים, שהם לא יכולים להיכנס לכותל דרך אותה כניסה, יחד עם דתיים, מה זה הופך אותם? מה זה מין... זה הופך אותם לסובב. אני לא אפתיע אותך שאני אומר לך שחברי כנסת, משעס ומיהדות התורה לא מוכנים לשבת באולפן אחד, כשאנחנו מזמינים גם נציגים של... לא מוכנים לשבת באותו אולפן. עזוב, זה לא בית כנסת פה. אבל זה לא עניין של נשים וגברים. זה עניין של דתיים ולא דתיים. או דתיים ודתיים בסוג אחר, דתיים רפורמיים. הם גם מתנגדים לזה שאנחנו אומרים שהם לא דתיים. הם אומרים, אנחנו כן דתיים. אנחנו כן שומרים מצוות בצורה שלנו. לפי דרכם פרשנות שלהם ליהדות, ומי שליברל צריך להבין שיש יותר מדרך אחת. צריך חייבים לחזור לנקודה הכי יסודית. יש לנו רק עם אחד. ובגלל העם הזה, המדינה הזאת קמה. ואנחנו לא רוצים פשוט לחרסם ביסודות הכי קריטיים של המדינה. סגן השר מייקל אורן, תודה רבה לך. תודה לכם.